שלום, ערב טוב. היום, ביום האבל הלאומי, אני זוכה להזמין את מנכ"ל זק"א תל אביב, את צבי חסיד, אשר הגיע אלינו לאולפן כדי לשתף ולספר על השנה אחת הקשות בחייו. צבי, תודה רבה שהגעת אלינו קודם כל. בבקשה. דווקא היום, יום כל כך סמלי ואתה נמצא כאן. לפני השידור אמרת שהרעיון האחרון היה ב7 לאוקטובר. נכון. אני מניחה שהשנה הזו צברה די הרבה. כן, בהחלט אפשר לומר, זו היה שנה עמוסה. זה היה אירוע שאין לזה חולק, שזה אירוע שלא היה מאז קום המדינה. זה אירוע מסוג האירועים שאתה אפילו לא מתרגל אותו. גם בתרגילים הכי גדולים שנעשו, אני חושב שלא חשבו בתרחישי הייחוס אירוע מהסוג הזה, למרות שאולי במספר החללים כן לקחו בחשבון ברעידת אדמה או מאירוע מהסוג הזה, אבל סוג הזוועות האלה, סוגי הרצח, אופי הרצח, משפחות שלמות, זה היה בעצם איזשהו, גם לעבוד באיזשהו דיכאון לאומי כזה אחרי מה שעברנו, וגם להתמודד עם מה שאתה רואה, שאתה לא מצפה לעמוד בכאלה היקפים. אני זוכר שכשעשינו הפקות לקחים אחרי האירוע באסון מירון, כבר אמרנו, הגענו לאיזשהו תקרה, לאיזשהו כמות הרוגים שהיא מעבר לכל פרופורציה. ופתאום זה נהפך לאיזה משהו שולי לעומת מה שעברנו ב7 באוקטובר. ב7 לאוקטובר בהחלט שינה את פני ישראל וכל מי שנמצא במדינה שלנו. אבל בוא נחזור קצת אחורה. אתה מנהל את זק"א תל אביב כבר 25 שנים לפחות. אני בזק"א כבר 25 שנים, אבל אני לא מנהל אותו 25 שנים. אני נכנסתי בטעות לניהול. פשוט נוצר איזשהו ואקום שמנהל עזב, והתחלתי לנהל אותו, ואת יודעת, אין דבר יותר קבוע מהזמני. כשמתחילים... אני בתחום של המוות, אני מתעסק כבר קרוב ל3 עשורים. אני התחלתי עם זה בצבא. אני התעסקתי בזיהוי חללים, זאת אומרת, עד היום אני עושה מילואים בהתנדבות, למרות שאני כבר לא חייב במילואים. ואחרי זה, אחרי הצבא, נכנסתי לזק"א תל אביב, גרתי במרכז תל אביב, נהייתי ראש צוות מהר מאוד, ואני גם עובד בחברה קדישא, הגדולה בעולם, חברה קדישא תל אביב, שמטפלת בשליש מנפטרי ישראל, כך שכל מה שסובב אותי זה תחום המוות, זה אנשים שקטים שאף פעם לא מתווכחים איתך ותמיד מרוצים מהשירות. אתה נותן את השירות ברמה הגבוהה ביותר. אבל מה מחזיק אותך? איפה המקום הבטוח שאתה שואב ממנו כוחות ואומר לעצמך כל בוקר, עוד יום ואני מוכן אליו? האמת שככל שחולף הזמן, אז אתה מקבל איזשהו חיסון טבעי, שאני קם בבוקר ולא חושב על הגופות שראיתי אתמול, או על מי שהתעסקתי איתו אתמול. יהיו שיגידו שזה אדישות מסוימת מרוב הרגל, אבל אני חושב שזה איזשהו חיסון פנימי, ואני מאמין שכל אדם יש לו שליחות בעולם הזה. אם זה התחום שהגעתי אליו, אז כנראה זה השליחות שלי. תראי, הטיפול בחללים לא חייב להיות חופף לאיזושהי אישיות או מסוימת. ניקח כדוגמה רופא כירורג שהוא קוטע איברים של אנשים, מוריד להם איברים, יכול להיות האדם עדין נפש הכי גדול שיש. אבל זה התחום שהוא מתעסק, וזה השליחות שלו. אני חושב שהתחום הזה זה תחום שלא הרבה אנשים הולכים אליו, ולהפך זה מקום שממנו כולם בורחים, וכשאתה מבין שאתה עושה משימה שאין מישהו אחר שיעשה את זה במקומך, אז הוא נותן לך איזשהו כוח, אתה מרגיש סיפוק, אתה מרגיש שאתה נותן איזשהו מענה שאף אחד לא נותן במקומך. האם זה משהו שמאתגר אותך? סוג של משחק או תחרות מול עצמך? מול עצמי לא הייתי אומר. אני לא רואה שיש פה איזה משהו שמאתגר אותי, אני לא מעמיד לעצמי איזשהו רף מסוים של כמות חללים או משהו כזה. בסופו של דבר יש תחרות אולי ארגונית, שאתה רוצה תמיד להצליח. אני חושב שהיום אני יכול להגיד בידיים נקיות שאין משימה שמטילים עלינו, ואנחנו לא עושים אותה גם ברמה לאומית. 7 באוקטובר זה היה אחד הדוגמאות, יש לנו עוד דוגמאות, אבל זה... אחד הדוגמאות שעמדנו בזה, אם ניקח את תקופת הקורונה, שלא היה מי שיפנה חללים מהבית של חולי קורונה, שחיכו לפעמים יום שלם בבית. אנחנו בתקופת הקורונה עם 11 אמבולנסים, אנחנו עשינו שינוע של קרוב ל3,000 חללים. זאת אומרת, לטהרה, ללוויות וכו'.
היו משימות שלקחנו לעצמנו ועמדנו בהם, וזה בהחלט אתגרים לא פשוטים, שאתה מרגיש סיפוק כשאתה עומד בהם. איך אתה מצליח לשלב בין שמחת חיים, בין הערך של החיים שהוא הכי גבוה, גם ביהדות, לבין מוות שפוגש אותך יום-יום? אני חושב שדווקא מי שפוגש את המוות ומבין שכל יום זה יכול להיות היום האחרון שלו, מבין את הערך של החיים הרבה יותר. לא חושב שזה משהו שלא נגמר, כל אדם בעצם מדחיק את נושא המוות ורואה את זה כאיזה משהו רחוק. זה לא רק אנשים, אפילו המערכות לא בנויות לטפל באסונות גדולים, למרות שיש תול ויש הכל לומדים ומתרגלים ועושים, אבל כל אחד מרחיק את זה מעצמו, אבל זה לא יקרה, הוא לא רוצה לחשוב על זה שזה יקרה. ודווקא מי שמתעסק בזה יודע שאדם צריך כל יום, כמו שאומרים, לחשוב אולי זה היום האחרון, ולנצל את הזמן, לנצל את החיים. בוא נדבר רגע על העניין הזה של דורות. ההתנדבות בזק"א עוברת מדור לדור. גם את הבן שלך הכרתי בשדה הפיגוע, וגם זכיתי ככה לדרך להכיר עוד כמה וכמה מתנדבים שמביאים. איזה ציון את נותנת לו? איזה ציון? אנחנו נדבר על זה של האבא. אבל באמת, למה זה קורה? איך ההתנדבות בזק"א נכנסת לאורח חיים, לחינוך של הילדים שאתם נותנים? האמת שאני תמיד השתדלתי לא להביא את זה הביתה. אני גם לא סיפרתי אף פעם מה ראיתי, מה התמודדתי, מה קרה, למרות שהילדים היו חוקרים אותי, היו שומעים טלפונים, מנסים להבין, אבל אתה לא יכול לברוח מזה. לא היה יותר מאירוע אחד או שתיים נסעתי עם ילדים ואמרתי להם, תחכו כמה דקות באוטו, אבל ילדים מסקרנים והם יורדים והם רואים והם חוזרים בבית והם מספרים לי, אמא, ראינו רק את הרגליים שלו וזה לא היה חולה כי הראש היה מכוסה וכו'. תמיד היה את הדיאלוג הזה שאני אספר מה קורה. זה שבן עובד בתחום של אבא שלו, את יודעת, זה דבר טבעי, זה הרבה אנשים, אנחנו רואים את זה גם בתחומים אחרים בחיים. אבל אני אגיד לך, אני נשאבתי לנושא הזה, אפשר לומר אפילו יותר מדי עמוק, גם במסגרת העבודה שלי, שממנה אני מתפרנס בחברה קדישא, וגם במסגרת זק"א הייתי נותן הרבה מעבר למתנדב סטנדרטי, ויכול להיות שזה בסופו של דבר, אם אתה לא מביא את זה הביתה, אתה מביא את הבית אליו. טוב, לפחות אתה ככה יכול לשמור ואולי באמת לתת את הכלים לדורות הבאים להתמודד עם הקושי, כי הקושי עדיין קיים. אתה רואה זוועות, ואתה כן מחזיר את זה איכשהו הביתה. כן, בסוף מי שלא עומד בנושא, מי שלא, אין לו את החוסן הנפשי לנושא, הוא נושר מהר מאוד מהתחום. אנחנו מגייסים מתנדבים, ואם בכל קורס יש 50, נשארים בסוף חצי. וזה כאילו יוצא לאירוע אחד, הוא יוצא לאירוע בריקבון, חוזר הביתה ואשתו צועקת עליו מה זה הריח מהבגדים, אז מחרת כבר לא מגיע. מי שלא בנוי לזה, מי שאין לו באמת את הכוחות הנפשיים לזה, וזה לא הייעוד שלו, בסופו של דבר נושר מהתחום, לא נשאר בזה, יש מספיק עבודות גם לא בתחום הזה. בוא נחזור ל7 לאוקטובר. איפה אתה באותו בוקר? שמחת תורה? אני כמו כל יהודי טוב בבית כנסת. הפלאפון שלי נמצא מדי שבת איתי בבית כנסת, והתחילו להגיע שמועות שקורה משהו בדרום, את יודעת, היה אזעקות, ובדרך כלל כשיש משהו חריג אני משתדל להתעדכן, יש גם גוי של שבת שמגיע להתקן אותי על כל דבר חריג שהוא מתנדב אצלנו, וקראתי לאחד, היה סעודה בבית כנסת לכבוד החג, אז קראתי לאחד המלצרים שהוא היה לא יהודי, שיבדוק בטלפון מי חיפש אותי, ואז אני רואה שגם ממשרד הפנים, גם מהמכון לרפואה משפטית, גם מהמשטרה, מבול של טלפונים. ואז ביקשתי ממנו שיתחיל לחזור לאנשים. אני זוכר שבשעה 1 דיברתי עם הקצין זיהוי חללים במטה הארצי, אז הוא אמר לי שמדברים על 50 חללים. שתביני את הקצב שהידיעות זרמו אחורה. אחר הצהריים כבר דיברתי עם המכון, אז דיברו איתי על 200 חללים, ואמרו לי לא לגלות שזה כזאת כמות. זאת אומרת, מיד מצאת החג הייתי במכון לרפואה משפטית, היה שם כבר ישיבת עבודה, כי זה היה נקרא שהתחנת ריכוז חללים תוקם שמה, אבל ברגע שהתחילו להבין שהמספרים הרבה יותר גבוהים, וגם שלכאורה תהיה פה מערכה לא קצרה, והמכון לא בנוי לעבוד תחת איום טילים, כי זה מקום לא ממוגן, אז הביאו את הפתרון של מחנה שורה, ובעצם באותו לילה כבר עברתי לגור במחנה שורה, אפשר לומר.
כמה זמן היית שם? בחודש הראשון הייתי שם כמעט יום ולילה, שבתות. בימים הראשונים הייתי יושן ברכב, עוד לא סידרו לנו אפילו אוהל שנוכל לישון שם. נשבנו לעבודה, אנחנו עמדנו מול משפחות שנקראו מזה שאין להם מידע, והבנו את החשיבות של לזרז את תהליכי הזיהוי. לא יכלנו לעזור לאנשים באופן פרטני, כי בסופו של דבר כל חלל מגיע כמספר, עד שאתה לא מזהה אותו, אתה לא יודע במי מדובר, ואי אפשר לזרז אחד על פני רעהו. אבל הבנו את המשימה שעומדת על כתפינו, כי בכל יציאה או כניסה למחנה צבו עליך מאות בני משפחה, ופשוט בבכי.